יש המון שירים ישראליים מפורסמים שהמקור שלהם הוא בכלל לא בעברית. למשל השיר הזה, הכי ישראלי בעולם, פרסומת לקוטג' והכל. בוא הביתה. אז זהו, שהמקור שלו זה השיר הזה. Sunday morning. גם השיר הזה אני חוזר הביתה. הוא בכלל איטלקי במקור. כל הגיטרה עם הנור. והדבר הבא, זה יווני. ותודה לדורון מדלי שהביא את זה מהאירוויזיון, ישר לעומר אדם. והשיר האחרון להפעם, מחווה ליונתן גפן, זכרו לברכה, שכתב את הגרסה העברית של זה. יש מיליארד צינים שחיים ואני מי... במקור זה צרפתי. 700 millions de Chinois